Is it? Zulekha? Zof anayim shelo. Zof anayim shelo? Ken, zof anayim shelo. איפה העסקת אותה? קנית אותה, זה אופניים שלי. תקשיב, זה אופניים שלי, אתה גנבת לי אותם. תפתח לי אותם עכשיו. לא גנבתי, מה גנבתי? תפתח לי אותם עכשיו, קורא למשטרה. תפתח לי אותם עכשיו. למה המשטרה? אז תפתח עכשיו. לא פותח. מה זה לא פותח? זה אופניים שלו. ככה, עזוב אותי, הוא גנב לי אותם. גם פה מישהו? לא. זה? לא. זה?